ערב טוב, אנחנו בשעה טובה מתחילים את החומש השני, חומש שמות. ומן הראוי, כמו שעשינו גם בספר בראשית, אולי לקרוא בתחילתו של החומש את הקדמתו של הרמב"ן. הרמב"ן כידוע נותן איזושהי הקדמה קצרה לכל אחד מחמשת החומשים, שנותן כביכול בכותרת במה עוסק אותו חומש. וכך אומר הרמב"ן בהקדמתו לחומש שמות: השלים הכתוב ספר בראשית, שהוא ספר היצירה בחידוש העולם ויצירת כל נוצר ובמקרי האבות שהם כעניין יצירה לזרעם. ואז חוזר הרמב"ן על עיקרון שהוא אמר גם פעם שעברה, מפני שכל מקריהם ציורי דברים, לרמוז להודיע הכל עתיד לבוא להם, או כמו שציטטנו אותו בעבר, מעשה אבות סימן לבנים. אבל אז עובר הרמב"ן לספר שמות, וזה עיקר ענייננו ועיסוקנו, ונתייחד ספר ואלה שמות בעניין הגלות הראשון הנגזר בפירוש ובגאולה ממנו. במילים אחרות, אם אנחנו רוצים לתהות על קנקנה של הגלות, להבין למה היא נובעת, למה היא מתרחשת, איך היא מתרחשת, הרי שיש לנו ספר יסוד לעסוק בענייני הגלות ובגאולה ממנו, ושוב גם זה בבחינת מעשה אבות סימן לבנים. והאמת היא שאם אנחנו מסתכלים על תחילתו של ספר שמות, הרי שהאווירה לכאורה מזכירה מצב מעולה. כאשר התורה מתארת בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו, זה מאוד מאוד מזכיר לנו את התכלית שלשמה ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו. כי שם בבריאה בתחילת ספר בראשית, הקדוש ברוך הוא מברך את האדם, והוא מברך את אדם וחווה ואומר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ. על פניו המימוש קורה כאן בתחילת ספר שמות, שבני ישראל אכן פרים ורבים וממלאים את הארץ. אם נרצה אפשר להתפלפל אם זה כן או לא, אבל הברכה השנייה שמתרחשת בסופה של פרשת נוח, כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר אל נוח ואומר צא מן התיבה אתה ואשתך, ואז הוא מברך, שוב אפשר להתפלפל אם זה רק את החיות או גם את האדם, אבל הוא אומר לו ושרצו בארץ. אם תרצו, כל ברכותיו וציווייו של הקדוש ברוך הוא שם בבריאה על פניו מתממשים באידיליה ובהצלחה הגדולה של העם היהודי שיושב שם במצרים. בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. ולכן על פניו תחילתו של ספר שמות הוא באווירה החיובית של הסוף של ספר בראשית. כי בספר בראשית כידוע עברנו וסקרנו אותם בשבועות הקודמים, אירועים לא פשוטים, אירועים מורכבים, מלחמות, בעיות, יוסף ואחיו, כל הסיפור הגדול, אבל בסוף ספר בראשית פחות או יותר מסתיים, וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, ויחזו בה ויפרו וירבו מאוד, מאוד מזכיר את האווירה שבה מתחיל ספר שמות. יותר מזה, הרי שסוף ספר בראשית הסתיים בעובדה שיוסף מושיב את אחיו ואת אביו ונותן להם אחוזה בארץ מצרים במיטב הארץ, בארץ רעמסס, ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו לחם לפי הטף. במילים אחרות, אם היינו מתמקדים ומסיימים רק בפסוקי הפתיחה של ספר שמות, המצב מצוין. יותר מזה, אולי מעידה על כך העובדה שפעם ראשונה בהיסטוריה יש ביטוי שנקרא עם בני ישראל. מי שאומר אותו אגב זה פרעה. זאת אומרת, האווירה, הרקע, ההיסטוריה של תחילתו של ספר שמות הוא מצב טוב של העם היהודי שם במצרים אחרי הרבה תלאות שהם עברו בדרך. ואשר על כן קשה מאוד להבין מה פשר המהפך הגדול שקורה כמה פסוקים אחרי תחילת הספר. ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו פן ירבה,
והיה תקרנה מלחמה ונוסף וכו' וכו'. כשאנחנו מנסים לחפש בין השורות, אנחנו שואלים ריבונו של עולם, מה קרה? איך פרעה משנה את גישתו ב-180 מעלות? הרי מי שהציל אותו מהאסון הכלכלי, מהרעב הקשה, היה יוסף. איך יכול להיות שהמלך החדש הזה לא מכיר את יוסף? אגב, הספורנו שואל שאלה מאוד פרקטית אם תרצו. אומר הספורנו, גם אם אתה אומר שהוא לא הכיר אותו, הרי יש זיכרון ממנו בדברי הימים למלכים בלי ספק. אגב, אם יש עם בתקופה העתיקה ההיא, שיש לו זיכרון ארגוני ושכתב הרבה על הקירות, זה העם המצרי. עד כדי כך אגב שיש תחום בארכיאולוגיה שנקרא איג'יפטולוגיה, כי המצרים כתבו הכל על הקיר, כל הפירמידה שמצאו, למטה לקח שנים לפענח כל מה שהם כתבו על הקירות, מה שאגב בארץ ישראל לצערנו לא נותרו הרבה כתובות מהתקופה הזאת, אבל הם כתבו הרבה. אומר הספורנו, גם אם הוא לא הכיר אותו אישית, הוא בטח קרא בספר הזיכרון, בוודאי בעניין החידוש ששם לחוק, מה, לא יכול להיות שהוא לא מכיר את זה? מה עוד שיוסף הוא זה שהושיע את המצרים מהאסון הגדול, והוא זה שעשה את כל התוכנית הכלכלית, שבסופו של דבר אומרים המצרים ליוסף שם בחומש בראשית, ויאמרו איך יתנו נמצא חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעה. איך אפשר להסביר שעם שרבה נחת מאיתנו, שניצל מעובדת היותו של יוסף היועץ של המלך, בבת אחת, או אם תרצו אפילו בתהליך, משנה ב-180 מעלות ורוצה להרוג אותנו? מה קרה? הרי בני ישראל לא כתוב שעשו להם משהו, יש פה הכל חשש עתידי, פן ירבה, אבל כרגע הוא לא רבה עדיין עד כדי כך. והיה כי תקרנה מלחמה ונוסף, מי אמר לך? הרי עד עכשיו, אם אנחנו מדברים על חובת ההוכחה, הרי שעד עכשיו יוסף ואחיו הביעו נאמנות, לא הייתה שום בעיה. אשר על כן חז"ל אגב מתלבטים מאוד מי זה המלך הזה. גמרא במסכת סוטה, רש"י מביא אותה, דברים מאוד מאוד מפורסמים, יש מחלוקת של רב ושמואל, אחד אומר שזה מלך חדש ממש, ואחד אומר שנתחדשו גזרותיו וכו' וכו', אבל אומרים כל הפרשנים, גם אם תגיד מלך חדש, גם אם מלך ישן, מה קרה? מה קרה? למה פתאום רוצים להרוג אותנו? מה עשינו? רב שמשון רפאל הירש קורא לזה תופעה ראשונה וקדומה ביותר של רשעות נגד היהודים. ואומר, אנחנו מנסים לברר את מניעיה הראשונים, קשה לברר. לצערנו מתוך הפסוקים, לא ברור. ומה שכתוב, אומר רב שמשון רפאל הירש, ויקום מלך חדש, מילים אלה בשום אופן אינם מציינות חילופי משמרת רגילים. כי כתוב ויקום, הוא קם איפשהו. כנראה אומר רב שמשון רפאל הירש, אולי בראייה היסטורית. אנחנו יודעים שבמצרים היו כל מיני שושלות. אומר הרב הירש, נראה איפה כי השושלת הוותיקה מוגרה. העם והארץ ניתנו בידי אחר. זאת אומרת, הפרשנים מתקשים מאוד להבין את רוח הדברים. מה כתוב אנחנו מבינים. אנחנו שואלים ריבונו של עולם, מה קרה? איך יכול להיות שעם שרק הרוויח מאיתנו, פתאום משנה את דעתו ב-180 מעלות, ומציב יעד למצוא פתרון סופי לבעיית היהודים. אגב, במהלך ההיסטוריה אפשר לראות את זה לכל אורך הדרך. אם אנחנו מדברים רגע על העובדה שהיהודים פה במצרים הצילו את המצרים, זה נכון בכל הדורות. אגב, זה בולט מאוד ב100 השנים האחרונות, נתונים מאוד מפורסמים, אפשר להתווכח עליהם לכאן ולכאן, אבל אני חושב שהם מעידים הרבה. למה אני מתכוון? יש פרס שנקרא פרס נובל, מחולק מזה למעלה מ-120 שנה, מ-1901, כל שנה ב10 לדצמבר, יום פטירתו של אלפרד נובל, מחולק פרס בכמה וכמה תחומים. מאז שחילקו פעם ראשונה ועד היום, מבלי הטקס האחרון שהיה לפני 3 שבועות, הוענקו 954 פרסים מקצה לקצה. אגב, יש 5 אנשים שקיבלו פעמיים, אבל 954 פרסים. 212 מהם
הם יהודים, שזה קצת יותר מ-22%. זה נתון לא נורמלי. אגב, בשביל הצדק ההיסטורי, לא כל אותם 212 הם יהודים, על פי ההלכה מוחלט, רוצה לומר חלקם רק אבא יהודי, אבל ברור שיש פה איזה נתון. אגב, אם אנחנו מדברים על זה שיוסף הציל את הכלכלה המצרית, הרי שמתוך 92 זוכי פרס נובל, מאז החלוקה הראשונה ועד היום, 37 מהם הם יהודים, זה 40% מזוכי פרס נובל, מאז ומעולם הם יהודים, שצריך לזכור, היהודים בעולם הם 0.2% כלל אוכלוסיית העולם. אגב, זה פי 100 בממוצע מכל עם אחר. זאת אומרת, העם היהודי, אין ספק שתורם לאומות העולם. ובכל זאת, מאז פרעה ועד היום, יש איזו שנאה מבעבעת כל אורך הדרך. אנחנו שואלים למה? מה עשינו? ואפשר לראות שבמהלך הדורות, יהודים קוראים את תחילתו של ספר שמות, ורואים את המצב שבו הם נתונים. כשחלק מהפרשנים אגב יוצאים נגד זה. שימו לב, הרמב"ם באיגרת תימן אומר מה שהוא זכר מדברי הפושע. הוא מתייחס ליהודי מומר, שכחתי לרגע את שמו, אבל יהודי מומר שהרמב"ם מתפלמס איתו. אותו יהודי מומר בא ואומר, מכניס בלב העם, על המילה במאוד מאוד, גם אצלנו בפרשה, והם טוענים אותם יהודים, אומר הרמב"ם, שהוא נאמר על משוגע. מה מתכוון הרמב"ם? הוא מזכיר בכמה שורות אחרי זה, שזה השם שעלה בדעת הישמעאלים, שכתוב בתורה שחזרו במאוד מאוד, שזה בגימטריה מוחמד. והרמב"ם אומר, לא, זה לא מוחמד, זה אחמד, וכולי וכולי. גם אבן עזרא, אגב, אצלנו בפרשה, כותב אבן עזרא מה שכתב בדברי הימים של משה, הבלו, יש איזה ספר, כנראה שנקרא דברי הימים של משה, ויהודים קוראים, ורואים את המציאות שלהם אל מול הישמעאלים. אומר אבן עזרא, הספר הזה הוא לא מספרי הקודש, ולא מדברי הקבלה, ומי שאומר ברמיזות על מלך ישמעאל, שמספר במאוד מאוד, זה בגימטריה מוחמד, חס ושלום אומר, יעשה את הנביא בגימטריות. במלאכות יהודים קוראים את תחילת ספר שמות, ומזהים את המצב שלהם. והם שואלים למה? מה עשינו שאנחנו תורמים, עוזרים והם שונאים? עד כדי כך אנחנו רואים שקשה הדבר, זה שרואים שגם אצל פרעה וגם במהלך ההיסטוריה עושים מאמץ גדול כדי להביא את אותה שנאה, כי הטבע האנושי אומר, אם עזרו לנו, אז בואו נאהב אותם. ועל המילה ויראו אותנו המצרים, יש לא מעט פרשנים, כמו אברבנאל, כמו הרב מבריסק בבית הלוי, כמו הדר זקן מבעלי התוספות, שאומרים מה זה ויראו אותנו המצרים? עשו אותנו רעים. זאת אומרת, אם הפשט אומר, ויראו עשו לנו רע, אומר לא, לא, לא. כדי להפוך ב-180 מעלות את דעתם עלינו, הם עמלים קשה, כדי לעשות אותנו בצבע של רעים. זה תהליך, זה לא מהיום למחר. ואנחנו רוצים להבין מפרשת שמות, שהרמב"ן אמר שזה ספר הגלות הראשון והגאולה ממנו, את השאלה המרכזית שלא כתובה בפירוש. למה? מה אותו פרעה, בין אם הוא חדש או בין אם הוא ישן, מה הוא רוצה? על מה פשר השנאה הגדולה שמתורגמת לכל הבן הילוד היאורה תשליכו? הזכרנו כבר פעם, אולי במליצה שמעידה על ההיסטוריה שלא רחוקה מאיתנו, שפרעה הוא הראשון שעומד על הרמפה ואומר בנים שמאלה, בנות ימינה. ואנחנו שואלים, מה קרה? והאמת היא שאם אנחנו מעיינים בדקדוק בפרשנים ובמילותיה של תחילת הפרשה, אנחנו רואים כמה כיוונים שמאוד מאוד באים לידי ביטוי במהלך ההיסטוריה, וברשותכם ננסה לזכור כמה מהם. אמרנו שתחילת הפרשה מעידה שויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. המילה ממנו מעוררת גם דיונים בלשון העברית, כמה דגשים יש, יעוין מי שרוצה באבן עזרא, אבל יש פולמוס גדול לפרשנים למי הכוונה, מה זה ממנו? אחד הכיוונים מביא אותו אור החיים הקדוש, ולא רק הוא מסביר בהסבר ראשון מאיפה נובעת
אותה שנאה שהשלב הקודם שלה היא קנאה. אומר אור החיים הקדוש, מה שנאמר רב ועצום ממנו פירוש שגדולתם וריבוים מהם היה. זאת אומרת, אומר אור החיים הקדוש, מסתכלים המצרים על היהודים ורואים איך הם מצליחים בחיים, איך הם חכמים, כמו שראינו קודם, 212 פרסי נובל מתוך 954. ואומר פרעה לעם שלו כשהוא מסתכל בקנאה על הצלחתו של השכן היהודי, הוא אומר הנה עם בני ישראל זה עצמו ובשרו משלנו הוא, אנו החיינו אותו בשני רעב וכל מה שנתרבה ממנו. במילים אחרות אומר אור החיים הקדוש, את הרעיון הזה גם כותב בית הלוי, שמסתכלים המצרים על היהודים ורואים אותם מצליחים שם בגושן, הרים ורבים ונהיים עצומים, ואומרים אחד לשני הלו הלו הלו, כל מה שיש להם זה למעשה מאיתנו, זה שלנו, מאיתנו הוא עשה את החיל הגדול הזה. כך גם מסביר בית הלוי, אומר שפרעה התחכם, הרי צריך לשכנע את העם שלו לשנוא, הוא אומר להציע לפני השרים יועצי המלוכה רשעת בני ישראל ותכונת ליבם לא טוב. ואז הוא אומר שורה שלישית לפני הסוף, על קניית הנכסים והממון עצמת ממנו מאוד. אמר להם שהעשירות של ישראל הוא ממנו, כלומר מהמצרים. הם חומסים וגוזלים מן המצרים, נוטלים ריבית וכדומה. אגב, בא לידי ביטוי לצערנו במהלך ההיסטוריה לא פעם ולא פעמיים. במילים אחרות, אם אנחנו מחפשים תשובה לשאלה למה, הרי שהנקודה הראשונה שעולה בפרשנים זו קנאה. והנקודה השנייה שעולה בחלק מהפרשנים מאותה מילה עצמה, דוגמה מהכלי יקר, גם היא באה לידי ביטוי בכל רחבי ההיסטוריה, כולל בימינו אנו. כי אם אנחנו עכשיו עוסקים מאוד, לצערנו בכמה וכמה אויבים, אבל האויב, אולי לא האויב, אבל אחד הגדולים, זו איראן. אנחנו שואלים ריבונו של עולם, מה הם רוצים מאיתנו? אגב, אם ננסה להבין מה עשינו להם, או מה אפשר לעשות כדי להגיע איתם לאיזשהו הסכם של אי לחימה, התשובה אין. אז למה הם שונאים? אומר הכלי יקר, מה שכתוב רב ועצום הוא ממנו, זה מכוונים עם האצבע למעלה. יש פה עם שמחזיק כביכול דגל, שהוא נציגו של בורא עולם עלי אדמות. וממילא, אומר הכלי יקר, המאבק בתחילתו של ספר שמות, בבחינת מעשה אבות סימן לבנים, הוא מאבק דתי. ולכן עומד פרעה ומסתכל ואומר, חבר'ה, העם הזה רב ועצום, זה הכל ממנו. ולכן אם אנחנו לא נעצור את זה עכשיו, אנחנו נפסיד במערכה. זאת אותה מילה, מעידה לדעת חלקם של הפרשנים, על השאלה למה. כמה אומרים זה מתוך קנאה, שזה הכל בא מאצלנו, וחלקם אומרים שזה למעשה מאבק שמתחיל מלמעלה. אבל אני רוצה ברשותכם לנסות ולהציע כיוון נוסף, שמסתכל אל הבית פנימה. מסתכל אולי במה גם אנחנו קצת אשמים במצב שאנחנו לפעמים מביאים על עצמנו. ואני רוצה לנסות להציע הסבר שלישי לשאלה למה, מתוך דיוק במילה שתפסה לי את העין, וראיתי שלא רבים עסקו בה, אם כי יש כמה באחרונים שעסקו בה, וזה לדוגמה כאשר מדברים על המיילדות, מציינים שהן עבריות. עכשיו האמת היא כשאנחנו חושבים על זה, הביטוי עברי מופיע בעיקר במהלך ספר בראשית, ובשליש הראשון של ספר שמות. אנחנו פוגשים את זה פעם ראשונה אצל אברהם, אברהם העברי. אגב שהפרשנים מתלבטים, האם זה בגלל שהוא בא מעבר הנהר, או בגלל שהוא צאצא של העבר, מישיבת שם ועבר, צאצא של שם. אז אנחנו רואים וכתוב שהפליט מגיע ואומר לאברהם העברי, או כאשר אשת פוטיפר מדווחת את אותו דיווח מפורסם על יוסף, היא אומרת ראו הביא לנו איש עברי, ובא אליי העבד העברי. ואז כאשר יוסף עומד בפני פרעה, הוא משתמש בביטוי שזו הפעם היחידה בתנ"ך
שמשתמשים בו ככינוי לארץ ישראל, והוא קורא לה ארץ העברים. אין עוד שימוש כזה, אגב, גם לא בחז"ל. אני חושב שגם היום השם הזה נשמע לנו, אפילו מצלצל לנו באוזן, קצת זר. אם באיזשהו שיעור היינו אומרים, תראו, יש יהודים מארץ העברים, יכול להיות שמישהו היה אומר, רגע, למה אתה מתכוון? וכאשר יוסף מערך את האחים שלו מבלי שהם יודעים שזה הוא, טוב, לא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם. ובתיה בת פרעה רואה את משה רבינו מילדי העברים, ואז משה רבינו בכל מכה ומכה פונה לפרעה ואומר לו, השם אלוקי העברים נקרא עלינו לנחל דרך 3 ימים, כה אמר השם אלוקי העברים. והפלא שפה אצלנו בפרשה, הביטוי הזה נעלם מהנוף. כמעט לחלוטין, יש קצת ביונה, קצת בשמואל, אבל בגדול, הביטוי הזה לא משמש בתנ"ך. הביטוי שמשמש בתנ"ך הוא ישראל. וראה איזה פלא, ספר בראשית, והשליש הראשון של ספר שמות, הביטוי שמשתמשים בו הוא ביטוי של עברי. אני חושב ורוצה להציע שהביטוי הזה של ציון העובדה שאנחנו מהעבר השני של הנהר, בא לידי ביטוי בתורה במקומות שבהם אנחנו לא אחראים על גורלנו. ברגע שאנחנו עדיין תחת שלטונו של עם אחר, אז התורה מזכירה לנו שאנחנו לא מפה. ולכן גם אברהם העברי, ברגע שהוא מתחיל את נדודיו בארץ, התורה מדגישה שהוא שוכן באלוני ממרא האמורי. הוא עדיין לא אחראי על גורלו. ואולי אפשר להוכיח את זה מהעובדה שהפעם היחידה כמעט שזה מופיע בהמשך התורה, היא דווקא בביטוי שחז"ל מאמצים ולא משנים אותו, שנקרא עבד עברי או אמה עברייה. אגב, זה ביטוי שגם חז"ל משתמשים בו. כי תקנה עבד עברי, כי ימחה לך אחיך העברי או העברייה. במילים אחרות, הביטוי עברי מסמל אולי עובדה של שעבוד, עובדה של אדם שלא באמת אחראי על גורלו, שלא יכול לקבל החלטה על גורלו. וממילא אם אנחנו שואלים למה, הרי שיש פה מילה שחוזרת לכל אורך הסיפור הזה במצרים, שרומז את הסיבה המרכזית שתלויה בנו, מבלי כרגע לעסוק בפרעה, זה שאנחנו לא אחראים על גורלנו. אנחנו נמצא תחת אחריותו של מישהו אחר, ושם מתחילות הבעיות. אולי, ופה אני רוצה להציע אולי דבר נוסף, ממש לא לוקח על זה אחריות, זה סתם אם תרצו וורט שחשבתי עליו, אבל אם נשים לב, לפני קום המדינה, כאשר היינו תחת שלטון הטורקים, ולימים תחת שלטון הבריטים, אז יש לנו גדודים עבריים, והביטוי הרווח הוא היישוב העברי. יש עבודה עברית, אפילו שם בשנות ה-30 מוקמת האוניברסיטה העברית. גם במגילת העצמאות מוזכר הביטוי היישוב העברי, ומאז לא משתמשים במילים האלה כמעט מלבד ציון עובדת השפה שלנו, שהחיה אותה אליעזר בן יהודה אז, עברית. לא מתחייב, סתם שיתפתי אתכם במחשבות. אבל אולי גם זה מעיד, כל עוד אנחנו לא אחראים על גורלנו, אז הגדודים שלנו הם גדודים עבריים. ולכן אם אנחנו שואלים למה, זה כי העם היהודי לא אחראי בעצמו על גורלו. ואם נחזור לאותה השוואה של אידיליה, שבין תחילת ספר שמות לסוף ספר בראשית, אמרנו הכל טוב, אווירה טובה, וזה כמעט מימוש הברכה של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, ושאפשר לראות איפה זה מתחיל העובדה שאנחנו שוקעים תחת אחריותו של מישהו אחר. כי אם שם בסוף ספר בראשית העם היהודי יושב בארץ גושן, הרי שספר שמות מתחיל שכבר הארץ מלאה, לא רק גושן. כך כותב הנציב בפירושו על התורה, ותמלא הארץ אותם, לא ארץ גושן לבד שהייתה מיוחדת לישראל, אלא אפילו כל מצרים מלאה את ישראל. והיה כל מקום פנוי שמצאו ישראל לקנות ולדור, נתיישבו שם. במילים אחרות,
כשאנחנו מנסים להבין את השאלה למה, זה הרבה פעמים כי אנחנו נמצאים במקום הלא נכון. אנחנו נמצאים במקום שבו באמת באמת אנחנו לא אחראים על גורלנו. אז למה הם עושים את זה? ניסינו כבר לענות בהתחלת השיעור. אבל יש גם אחריות שלנו, שאנחנו נמצאים במקום לא טוב. אם תרצו, אדם עושה מקלחת, יוצא בחורף עם גופייה החוצה, זה שהוא מצטנן זה עונש? לא. הוא נמצא עם הבגדים הלא נכונים, ועם המצב הגופני הלא במקום הלא נכון. וממילא יהיה תוצאה. אולי על זה אפשר להסביר מה שכולנו אומרים סביב שולחן הסדר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אגב, חשבתי לעצמי לנסות לעשות איזשהו אתגר מחשבתי שהוא בלתי אפשרי אגב, ולראות האם אכן בכל דור ודור מיציאת מצרים ועד היום עמדו עלינו לכלותנו. התקשיתי למצוא תקופה שבה אפשר להגיד שישבנו על זרי הדפנה, אולי תקופת שלמה, אבל באמת די פחות או יותר בכל דור ודור. אבל אם נמשיך את הרעיון שאמרנו בביטוי העברי, אנחנו לא אחראים על גורלנו ולא נמצאים במקום הנכון, הרי שרבים מן הפרשנים של הגדה של פסח שואלים, מהי אותה היא שעמדה לאבותינו ולנו? כולנו אומרים, והיא שעמדה. מה זה היא? מי זאת ההיא הזאת? אומר הנציב, אם דיברנו קודם על הנציב, לנציב יש פירוש על ההגדה של פסח. אומר הנציב, אתם יודעים מה זה שהיא שעמדה לאבותינו ולנו? אומר הנציב, ככל שבכל דור ודור ישראל מבקשים להתערב ביותר שם בחוץ לארץ, אז אומות העולם מתרחקים מהם ומבקשים לחלות אותם. אגב, כשאנחנו חושבים על זה, בתחילתה של המלחמה הנוראה הזאת, הייתה הנחיה של משרד החוץ, של המסתכל מן הצד היא ההחלטה וההוראה לא נורמלית. יש מה שנקרא אזהרות מסע, כל פעם מתעדכן באתר משרד החוץ. בתחילתה של המלחמה הייתה הנחיה של משרד החוץ או אזהרה של משרד החוץ ליהודים לא לנסוע לכל העולם. אתה שואל ריבונו של עולם מה קרה? אומר הנציב, אתם יודעים מה זה ההיא הזאת שבגללה אומות העולם מתרחקים מאיתנו? שורה אחת קודם בהגדה של פסח. השורה הקודמת בהגדה של פסח אומרת, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. אומר הנציב, כשאתה נמצא כגר בארץ לא שלך ומעבידים אותך ומענים אותך, אז היא, העובדה שאתה שם, גורמת שהקדוש ברוך הוא צריך להציל אותך. במילים אחרות, אם נחזור לשאלה ששאלנו בתחילת השיעור, למה, מה עשינו? אז יש דברים שתלויים בהם, תרצו זו הקנאה, זו מלחמת דת, אבל יש גם דברים שתלויים בנו. שיעקב אבינו לא ירד למצרים, אלא לגור מלשון גר. בניו וישבו ויאחזו בה. ולכן תחילתו של ספר שמות מלמד אותנו בבחינת מעשה אבות, סימן לבנים, על מערכת היחסים המורכבת של העם היהודים הסובבים אותו, ובעיקר באה לומר, התכלית והמטרה שתביא אל המנוחה ולנחלה, זה אם העם היהודי ישב במקום הנכון, ויהיה אחראי בעצמו על גורלו שלו. שאלות, כבוד, הערות.